ไหมไม่รู้ yeah yeah maybe there has two excel two excel barely fit me yeah. it's not comfortable for me two excel maybe I ask the seller two excel two excel אוף, אני צריך פחות 3X'ים, 4X'ים. This is 3XL. 3XL. No, it's small. Yeah, I need 4XL, recommended. Maybe I'm asking. סליחה, אתה מוכר פה? אתה עובד פה? חולצה פה לא כזאת, אבל 4XL, לא... אין, אין. בעשה. אתה רואה, זה באנגר, לא באנגר. מה, באנגר? אני מכיר את האנגר, כן. רק הוא יש. וואלה. אתה מידע 5-6, זה לא 4. הוא יכול. אתה שמן. מה לעשות? תודה על המחמאה. תודה על המחמאה, אחי. תודה. אני, אתה אוכל הרבה. אני יודע שאני אוכל הרבה. אבל לא טוב. אבל אני אוכל גונדי וחורש סבזי. רגע, בערב אתה לא אוכל. בלילה אני אוכל חורש סבזי בערב, בלילה חורש סבזי, לא כדאי לי לאכול בערב לא חורש סבזי, איפה יש חורש סבזי טוב? אני יודע, בפרטי אני שואל אותך, איפה יש חורש סבזי הכי טוב? בדרך יפו דרך יפו? איך, שם שירי? לא איך קוראים לו? סלימי, סלימי סלימי אני מכיר, כן, הייתי אוכל אצלו פעם אני... הוא יש סבבה This seller is a Persian. He told me you are too fat. You need 5-6 XL. You need a diet. You eat too much. We didn't try to go to Struma. The shop there. In Holon. Yeah, yeah. There's a nice shop there. There one time. Yeah, yeah. There are big sizes over.